אנשים דוגמנים. והילד גודל מהדוגמות. אפשר לעשות לילדים שלנו טראומות חיוביות, הם יגדלו עם זה, וזה לא ישכח להם כל החיים שלהם. ערב טוב לכולם. איפה כולם? היה אחד, הזמין אותי פעם, אמרו לי, יבואו 1,000 איש, אני בא רואה 1,000 כיסאות ואחד יושב לי בהתחלה. אמרתי לו, מה עושה? הוא אומר לי, דבר מהר ולך הביתה. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אני המנקה פה רוצה להגיע מוקדם היום. היום בחרנו נושא מאוד חשוב, שקשור לילדים שלנו. זו ההרצאה הראשונה בסדרה. כל האנשים בעולם יודעים שאחד הדברים החשובים ביותר להם בבית, במשפחה, זה הילדים שלהם. וכולם יודעים שילדים יכולים להביא לנו את הנחת הכי גדול בעולם. מצד שני, ילדים יכולים להביא לנו את הצער הכי גדול בעולם. ולכן יש כאן חובה להיות חזקים, לדעת מה יש לנו ביד. איך אחד אמר לי, כשהילד הזה היה קטן אמרתי, איך, לאכול אותו. היום אני אומר, חבל שלא אכלתי אותו. פעם היה עוד פתגם, כבד את אביך ואימך, למען יאריכון ימיך. היום יש פתגם חדש, כבד את בנך ואת ביתך, למען לא יקצרו לך את ימיך. למה? כי אנשים משקיעים בילדים שלהם, אבל לא משקיעים במקום הנכון. אם הם היו משקיעים במקום הנכון, כל הבית היה נראה אחרת. זה מזכיר לי בדיחה, אני חייב לספר לכם. היה איזה קמצן אחד. יש קמצן ויש קמצן תיכו. זה כאילו קמצן בפנוכו עמוק. עמוק. אישה בדרך כלל לא אוהבת בעל קמצן. יש כאלה בעלים שיש להם עיניים כמו קופה רושמת. וקמצן, מה זה קמצן? רק שתדעו במה מדובר. יום אחד הקמצן הזה נפל לו שקל מקומה רביעית. רץ להביא אותו, נפל לו על הראש. מהמהירות של הריצה שלו. אז אשתו אומרת לו, תקנה עגלה לתינוק. תראה הטיולון, טיולון שבור. תקנה עגלה לתינוק, אין לי כסף. תקנה עגלה, אין לי כסף. ראיתם טיולון שבור איך הוא נראה? אתה שם את התינוק, כל הברזלים מתקפלים עליו, אחד בעין, באף, באוזניים. הוא חגור, הוא לא צריך חגורה. ועוד גלגל אחד עולה לו עד העין ומשחק איתו בנסיעה. חגור. תקנה עגלה, אין לי כסף. יום אחד אמר לה, אני לוקח את הילד לקופת חולים. לקח את הילד לקופת חולים, חזר עם ילד אחר. אמרה לו, היי, זה לא הילד שלנו. אומר לה, אז מה, תראי איזה עגלה חדשה. העגלה חדשה, אבל איפה הילד? אנשים משקיעים בעגלות, הוא משקיע בהרבה דברים, אבל הוא לא משקיע בעיקר. זה כמו אחד נכנס לבית משוגעים שם בעזה, אמר, אני רוצה לראות, אולי נמצא פה מישהו נורמלי שאפשר להוציא אותו. נכנסו, רואים חדר, אנשים יושבים, רושמים, כותבים ספרים. אומר לו, מה זה? הוא אומר, כל אחד חושב שהוא שי עגנון פה, כותב ספרים. אמרה, בוא נבדוק, אולי יש אנשים נורמליים. בדקו, ראו כל הספרים, הכל שטויות, אבל ראו פתאום את האחרון, אמרו, תשמע, אנחנו אין לנו זמן לבדוק אותו, נבדוק רק את ההתחלה ואת הסוף. פתחו את ההתחלה, היו היה מלך אדיר שלקח את סוסו האביר ונכנס אל מעווה היער כדי לצוד צייד להביא. התחיל טוב, תפסו את הספר, הפכו אותו עד הסוף, ראו את הסוף. והמלך חזר עם סוסו האביר ועם כל הצייד, וכל כוחותיו שבו בשלום לבסיסם. סיים טוב. אמר, בוא נה, יש פה אחד נורמלי, בוא נראה את כל הספר.
פתחו את כל הספר, רואים כל הדפים כתוב דגדן, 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 דגדן. מבחוץ הכל נראה טוב, אבל השאלה היא מה קורה בפנים. במקום שצריך להשקיע, אנשים לא משקיעים. עד כדי כך המצב היום ירוד מהבחינה של חינוך ילדים, עד שאחד סיפר לי, אומר לי, בוא תראה מה קרה לי בתל אביב. אומר, אני הולך, אני רואה אישה, קצת שמנה, מתחילה לרוץ אחרי איזה ילד שהיה לו אופניים. רלה, תתבייש לך, בוא הנה. באתי אליה, אמרתי לה, גברת, מה קרה? אומרת, מה קרה? הילד הזה, החוצפן הזה, אני שואלת אותו, מה שעה? הוא אומר לי, רבע לשלוש, ובשלוש תתפוצצי. שמעת? במקום שהבן אדם יוכיח את הילד, מה הוא אומר לה? גברת, עכשיו 2:55, יש לך עוד 5 דקות, מה את ממהרת? בן אדם, אתה לא יודע את מי להוכיח, את זה, את זה, מי לא בסדר, הילד, הבן אדם. עד כדי כך, הייתי באיזה בית ספר, אמרה לי מורה אחת, אתה רוצה לשמוע משהו מצחיק? אני הזמנתי את האבא, ילד בכיתה ו'. אמרתי לאבא, בוא תשמע מה הבן שלך אמר. מה אמרת? אומר, אני אמרתי שהמורה גנבה. אז אמרתי לאבא, תוכיח את הילד שלך. מה אומר לו? תשמע, כל מה שהמורה גונבת מחוץ לבית ספר, זה לא צריך לעניין אותך. זה תחום הפרט שלה, מה אתה נכנס לזה? אומר, אתה כבר לא יודע מה לעשות. אנשים היום מנסים לראות, אולי באמת נעשה משהו, נשתדל. אנשים מנסים להשתדל. רוצים לעשות דברים, זה לא הולך. פעם נכנס מורה לכיתה, כיתה ח', כל אחד נראה שם ג'אבר כזה, והמורה מסתכל והמנהל לידו, אומר לו, תגיד לי, התלמידים האלה שעומדים ככה, מה התפקיד שלי בכיתה הזאת? אומר לו, התפקיד שלך בעיקר זה הגנה עצמית. בינתיים, בין זה לזה, תשחיל משהו, אם אתה יכול. סיפר לי בן אדם שראה את זה במו עיניו, נכנס לכיתה, המנהל נכנס, הוא רואה את התלמיד, כיתה י"ב, רב עם המורה, שניהם על הרצפה. איך שהמנהל נכנס, המורה קם, אומר לו, אדוני המנהל, הוא התחיל איתי. הוא התחיל איתי, אומר לו. אמרתי להם, היום אם אתה מסתכל, אתה אומר, אתה חייב לעשות משהו. שולחים ילד לבית ספר, ההורים הולכים לישון, שמחים, הילד לומד. היום כבר משרד החינוך הודיע שבדרך כלל, בכיתה רגילה, צריכים ללמוד 45 דקות. לומדים רבע שעה. איפה הולך חצי שעה? רק על כל מיני טענות. שב שמה, אל תקום, למה את קמה? תעזבי את הקוקו שלה, תפסיק עם ה-SMS'ים שלך. טוב, יצאת מהחלון, תכנס מהדלת. טוב, אם תצא, תעמוד שמה. אל תעמוד אתה שמה. שב אתה שמה, תפסיק לזרוק מכתבים, זרקת לי אחד לעין. בול לעין, בלי בול, אבל הגיע לו בול לעין. ואתה רואה, אתה אומר, רגע, אני רוצה שיהיה שמחה. אני רוצה שהילדים האלה יגדלו טוב. שיהיה לנו שמחה בתוך הבית. ואנשים לא מכירים את הכללים, וזה כללים פשוטים. תמיד שרוצים לפתור בעיה, פותרים אותה מהמקור. מי שזוכר פעם, היו עוד מקררים, אז היו מביאים לנו את הקרח, גושים של קרח. אתם זוכרים את זה פעם? גושים של קרח. היה אחד לקח כזה גוש, מרים אותו בשמיים והולך. אחד אומר לו, מה אתה מסתכל על הקרח? תסתכל קדימה. אומר לו, מעניין מאיפה הנזילה, אתה יודע. צריך לדעת איפה המקור. אם אתה מסתכל במקור ואתה קולט אותו, אתה יכול לפתור בעיות. שלום לכולם. אנחנו רוצים לדבר היום על הנושא של החברותות. אני רוצה לומר לכל אלה שרואים אותנו, מאזינים לנו, שומעים אותנו, לא לשכוח. הנושא של החברותות הוא אחד הדברים המדהימים ביותר שיש היום בדורנו, ואפשר לקבל חברותה. חברותה זאת אומרת, אפשר דרך הטלפון לדבר איתך, לשוחח איתך, ללמוד איתך. וגם אם תרצה פנים מול פנים, גם זה אפשרי. אתה לוחץ על הקישורית ואתה נכנס איתנו. אנחנו כבר ניצור איתך את הקשר.